טוב לכם, פטריוטים. אני משכתי כאן אחרי המהדורה, כי המנחה שלנו, יותם זמרי, תקוע אי שם בפקקים בשל אותם המחסומים, אבל יהיה כאן כיף לא פחות, וברגע שהוא יגיע בעוד מספר דקות אנחנו נתחלף. אבל בואו נגיד שלום וערב טוב לפנליסטים שלנו הערב. שלום לך, ברל קרומבי. ערב טוב. ערב טוב, עופר ענבר. ערב טוב. חבל שינון לא כאן לראות את הפנליסטים שלו שותקים במסכות. ערב טוב לך, ישראל מאיר. וגם לכיסא הריק, דינה דיין, גם היא בפקקים, והיא תגיע גם בקרוב מאוד, אנחנו מקווים. אתם לא עמדתם בפקקים. עמדנו יופי. עמדתם? שעה וחצי ממזכרת, באתי לפה, זה... זה מה שקורה למי שלא גר בירושלים, מה לעשות? ברחנו מירושלים. זה מה שקורה למי שבורח מירושלים. בלית ברירה, לא הייתה ברירה. כן, מיותרים קצת הפקקים, אבל כי לא באמת בודקים אנשים. לא, ממש לא. הנסיעה לפה היא בדרך כלל 35 דקות, בכיף. ועכשיו, כשאתה מגיע כבר אחרי כמעט שעה ומשהו למחסום, הוא אפילו לא מסתכל עליך, הוא פשוט אומר על הסע. אגב, היו מחסומים בירושלים השבוע שהשוטרים ישבו בתוך הרכב עם המושב לגמרי מאחורה. זה כל המחסומים ככה, מה זה היו מחסומים? כן, כן, זה פשוט בדיחה מה שקורה. ועדיין אני רוצה לומר שאני בעד המחסומים האלה, כי בין לסגור לגמרי את המשק וללכת לסגר טוטלי, לבין קצת להפחיד את הציבור ולהזכיר לציבור, אתה יודע, זה כמו שבראש שנה איזה מישהו אמר לי, לא ראיתי שוטר אחד מסתובב ברחוב. שרואים את הניידות, רואים את המחסומים, רואים את השוטרים מסתובבים, נכון שזה לא אפקטיבי כמו סגר יעיל, אבל זה גם כן שומר על הכלכלה פתוחה, וזה קצת נותן לאנשים תחושה שמשהו פה אני במקרה הזה אני חייב לך, אני חולק עליך, אני מבחינתי שאם הסגר... רק במקרה הזה, אבל... חכה, אולי עוד יהיה בהמשך, אבל הסגר הזה צריך להיות... כן, אז בואו באמת נקפוץ לנושא הראשון שלנו. קדימה. אני נמצא בין הדיונים בקבינט הקורונה, הדיונים רציניים, מורכבים, המצב קשה, יש עלייה תלולה, אנחנו צריכים לקבל את ההחלטות, ההחלטות הן קשות, אבל אני כראש ממשלה מחויב להגן על החיים שלכם, וצריך להבין שיש פה סכנה לחיים, ולכן אין ברירה, נקבל את ההחלטות הקשות ונציל חיים בשיתוף הפעולה שלכם. כן, אז את הדברים האלו אומר ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא היה אמור למסור למעשה איזושהי הצהרה גדולה יותר לתקשורת, אבל הם עוד לא הגיעו להסכמות בקבינט הקורונה. סוג של גנון, מה שהולך שם, כל אחד מושך לכיוון שלו, וכרגע הם לא מצליחים להסכים בעיקר על עניין ההפגנות. אני רוצה להגיד משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי. הרבה אנשים מדברים, איך הגענו לסגר הזה, הנה, אני אוריד את המסכה תוך כדי, איך הגענו, ואנשים אומרים, לא, זה בגלל שפתחו מהר מדי את המשק. ואנשים אחרים אומרים, זה בגלל שהיה בלבול בהנחיות, וזה בגלל מערכת החינוך. הכל יכול להיות שנכון, אבל שום דבר הוא לא הנתון הדרמטי שהביא אותנו למצב הזה. יש דבר אחד שהוא הדבר הקריטי ביותר שקורה פה, שאיתו הגענו לגל השני, וזה משבר האמון הקשה בהנהגה. כשיש מלחמה ושולחים חיילים לקרב, וכשיש מלחמה בקורונה וסוגרים לבן אדם את העסק ואת הכלכלה האישית שלו, הדבר המשמעותי ביותר זה שיש אמון. כשיש אמון, אנשים נועים אחרי המנהיגים, ובאמת גם כן מתנהגים כמו שצריך, באמת לפי ההנחיות. מה שאנחנו ראינו פה, מהרגע הראשון, שיש דין אחד לחרדים ודין אחד לחילונים, יש הפגנות כן ותפילות לא, יש דין אחד לפוליטיקאים, כשהבן של ראש הממשלה, אם כן היה במעון או לא היה במעון, או הבן, או ריבלין שהלך לעשות את החג עם המשפחה שלו, והבת של גלנט וכל הסיפורים האלה, הובילו אותנו פה לאנרכיה, וזה מה שהביא אותנו לגל השני. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, עופר, כי הממשלה הזו למעשה הוקמה סוג של ממשלת אחדות, פייק ממשלת אחדות, אם אתה שואל אותי, כדי לפתור את משבר הקורונה, והנה אנחנו רואים שהם לא מסכימים על שום דבר. קודם כל, אפשר להגדיר את הממשלה הזאת כאופוזיציה. בסדר? זאת אומרת, קואליציה בתוך אופוזיציה, בתוך קואליציה, זה אפשר להגיד, פשוט זה המושג. אבל אני חייב להגיד פה משהו על הדבר הזה. תראו, זה שאין אמון בממשלה, זה אנחנו כבר מבינים ומכירים, והציבור מכיר, אבל יש פה משהו אחר. אנחנו עם נתונים מטורפים של כמעט, היום הגענו ל-7,000... כמעט 7,000 מתבקים, 7,000 כן. חולים. זה נתון שאמור להזכיר, לצורך העניין, הייתי אומר, תדמו את זה לשנות ה-90 שבהם היו פה פיגועים. תדמיינו שהיום אנחנו נמצא, שמחר בבוקר אוטובוס של 40 אנשים זקנים מתפוצץ, וככה זה רק ילך ויעלה, בדיוק כמו לפי הנתונים האלה. אני חושב שברגע שיפנימו את הדבר הזה, אז הציבור אולי... אז אולי אתם תצליחו להסביר לי למה כחול לבן לא מצליחים להגיע להסכמות בנוגע להפגנות? מה, הם מרגישים שהציבור שלהם לא יצביע להם אם הם יוותרו על הזכות להפגין? הם יצביעו, הם יבואו ויצביעו כי הם לא רוצים את ראש הממשלה. הסיפור של... לא, אתה מתכוון שגם אם הם יתמכו בהפגנות, לא יצביעו להם. לא, זה... כי תראה מה קורה בבני גנץ בסקרים, אבל לא, אני חושב שהנקודה היא הרבה יותר משמעותית, עופר.
אנחנו יודעים את זה, והנה יושבים פה חבורת קמפיינרים ופוליטיקאים. וגם מצטרפת אלינו דינה דיין, שלום דינה דיין. מפלגת העבודה בדימוס. שרדת את הפקקים. וואי, איזה פקקים מטורפים, אתם לא מבינים. אז את באה אלינו תאונה ועצבנית. אני באה בפולקשן. צריך להראות לך, דבר עליהם, מה העניינים? אהלן, יש דבר אחד שמגדיר את השמאל בשנים האחרונות. זה ליבת ההגדרה של השמאל היום, זה רק לא ביבי. ולכן הם כל כך מתעקשים על זה. זה הנקודה העצמית שלהם, כמו שאומרים בתפיסה. זאת אומרת, זאת ההגדרה, זה הזהות שלהם. ולכן הולכים איתם פה עכשיו נגד משהו שהוא הרבה יותר חזק מהם, ולכן הם לא מסוגלים לא, יותר בנושא יש הזה. בן אדם אחד. אז אני רוצה באמת גם להספיק את הסדר של השולחן ישראל. אנחנו ראינו את גדולי הרבנים היום מתרצים, מסכימים לסגירה של בתי כנסת. והנה מצד שני, השמאל לא מוכן לוותר על הזכות להפגין. למה? אני בסוף, זה מלחמת יום הכיפורים. לא כל כך מעניין אותי מה אומר השמאל ואיך הוא רוצה לנהל את חייו. גם לא בדקתי כמה מהמפגינים בבלפור צמים ביום הכיפורים. אין לזה שום השלכות להחלטה שלי לצום או לא. אני מניח שאת לא במתח, ודאי שכן. ממילא גם על האופן איך להתפלל. ברור שמבחינת הרגולטור המדינה צריכה להיות אמירה ברורה שחלילה לא ישתמע שהזכות להפגין עולה על הזכות להתפלל או על הזכות להתפרנס. אם הייתה לי חנות שהיו סוגרים לי אותה בימים כאלה והייתי רואה, אבל אני כאזרח במלחמה לחיים שלי, של ההורים שלי, של משפחתי, של ילדיי, לא כל כך מעניין אותי מה עושים בבלפור כשאני מבין שאנחנו נמצאים בסכנת חיים. כן, אז עוד מעט באמת נרחיב על ענייני התפילות. בוא נשמע דברים שאומרת הערב למהדורה השרה מירי רגב. הנה. ברור לחלוטין שצריך לשנות כיוון, ברור לחלוטין שצריך ללכת לסוג אחר של הגבלות כדי להוריד את רמת התחלואה. יש כאן ויכוח ענייני על בריאות העם. הם מנסים כל הזמן להכניס את נושא ההפגנות. אנשים שנמצאים בבלפור, אוכלים אחד מהצלחת של השני, עושים שם משתה, אנשים נמצאים בים, מתנשקים, רוקדים, מחבקים אחד את השני, והם פורמים פה את הסגר. עכשיו, גדול, לנו ההפגנות האלה מוכיחות פעם אחר פעם, ולציבור הישראלי, כמה השמאל הרדיקלי, כמה השמאל שם פס על התקנות, לא מעניין אותו באמת מה קורה בחברה הישראלית, לא מעניין אותו בריאות הציבור, מעניין אותו עצמו, מעניין אותו להפיל את שלטון הימין. צריך כן, דינה, אולי זכות הדיבור עכשיו שלך, מה לא מבינים אותם מפגינים? הם לא מבינים שמדובר בסכנת נפשות? הם לא מבינים שהם מסכנים את האחים שלהם, את ההורים שלהם, את הסבים והסבתות? אני חושבת שהם לגמרי באופסייד. אני חושבת גם שרוב הציבור הישראלי, כולל רבים בשמאל, ואני מחוברת להרבה קבוצות, מפלגת העבודה וכו', אנשים לא הולכים עם הסיפור הזה, וכבר הרבה זמן. הקבוצה שנמצאת שם היא בסך הכל קבוצה באמת איך שהיא מוגדרת רדיקלית. אני חושבת שהם גם עושים טעות. וחלקם, הדגלים השחורים הודיעו לפני כמה ימים שהם לא יגיעו להפגנות האלה. אני חושבת שההתמקדות בהם זו הטעות. כי בעצם לא נכון, דינה, סליחה. לא, בגלל שהם תיקעו את היכולת של מדינת ישראל לאכוף הנחיות. אבל מי שעושה... לא נכון, כי כשאנשים אומרים... בר על מי שעושה את זה הימין. לא הימין, סליחה. מה הסיפור? כשאנשים רואים ערב-ערב, את האנשים האלו מתכנסים, ומנדלבליט מגן עליהם, ומונע את אכיפת ההנחיות עליהם, ושאנשים רואים איך הטלוויזיה מקדמת קמפיין שלהם להפגנות, במהלך ההפגנות, במהלך הקורונה, אנשים לא נותנים אמון בהנחיות. אנחנו מתמקדים. לא צריך להתמקד במקום הזה. רגע, אז אני רוצה... התקשורת חצי שנה מספרת לנו שהאירוע המרכזי במדינת ישראל זה ההפגנות בבלפור. רגע, אז אני רוצה להקשות עלייך ולשאול אותך, דינה, את אומרת אתם מתמקדים במפגינים, אבל הנה עכשיו דיון בקבינט הקורונה, יושבים שם בכירי כחול לבן ומסרבים לרדת מהעץ. זה לא מה שהיה. לפי הבנתי מה שהיה בדיון היה מאוד מאוד פשוט. אמרו שהולך להיות סגר מוחלט והסכימו על זה. ואז התחילו להיות כל מיני. למה את מגנה עליהם, אבל דינה? אני לא מגנה עליהם. אתה לא מבין אותי. אני חושבת שמה שאתם עושים, תן לי להשלים משפט, זה עושים בהם שימוש פוליטי. אתם עושים בהם שימוש פוליטי. אנחנו עושים בהם שימוש פוליטי. כן, הם אידיוטים שימושים. סליחה, ממש לא. אנשים נורמטיביים, חילונים גמורים, אומרים לי, אני לא מקיים את ההפגנות, את ההנחיות, כי כל עוד לא אוכפים את ההפגנות, אז אין אמון בהנחיות ובענייניות. אם אני הייתי מנהיגי המפגינים, הייתי אומרת, היום אנחנו לא באים להפגין. חבל שלא באמת. השימוש הפוליטי, וזה שהם נותנים לכם להשתמש בהם באופן הזה, ולהכפיש ככה חצי עם, שבכלל לא נמצא שם איתם. הדיבור הזה על שמאל... חצי עם שמגבה אותם, כמוך, שאת מגנה עליהם. לא מגנה, אני מעולם לא הגעתי עליהם. את אומרת שזה בעצם לא כזה נורא. זה לא מה שאני אומרת. הם הביאו אותנו לגל השני, כי הם תקראו את האמון בהחלט. אני מבקשת רגע להגיד את מה שאני אומרת. זה לא מה שאני אומרת. אני מגנה את ההפגנות, אני מגנה אותם כבר שבועות ארוכים, אני חוטפת על זה חזק מהם. לא, אבל אני אומרת שכרגע
אתם עושים בהם שימוש פוליטי. אתם סוגרים אפילו את המדינה בצורה... אני לא מצליח להבין. הציבור הזה... תנועה חברתית, זה... על מה אתם מדברים? אני לא מצליח שימוש פוליטי. המחאה שלהם לא פוליטית. רגע, יש לי רק שאלה, יש לי שאלה אחת. בכלל, מה זאת אומרת? אז אני רוצה לשאול את כולכם. את אומרת, עושים שימוש פוליטי, ובאיזשהו מקום מתחילת... כי הם לא פוליטיים. רגע, אבל... אבל רגע, תנו לי להשלים את השאלה, כי יש תחושה שמתחילת ניהול המשבר עושים כאן שימושים פוליטיים. נכון. מהנסיעות לאומן, דרך אפשרות ההפגנות, הכל, אין קואליציה, אין אופוזיציה, יש רק פוזיציה. הקורונה פוליטית והדבר הזה צריך להיגמר מימין ומשמאל, כי יש פה ציבור ישראלי שנמצא בעת משבר. זו מלחמת יום כיפורים שלנו. אנחנו, הדור שלנו, הנקודה הזו, צריכים להתמודד עם משבר. אנחנו חייבים לעשות את זה. לפי מה שאנחנו רואים ושומעים, המצב של המגפה הגיע לממדים נוראים. לכן, בבקשה, לסגור באופן מיידי את כל הבתי כנסיות ואת כל הבתי מדרשות. להתפלל וללמוד רק במרחב הפתוח. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כבר היו דברים מעולם. בדורות קודמים, כשהיו מגפות, גדולי ישראל עשו את זה. הדברים הללו אמורים גם לגבי יום הכיפורים. כן, אז שמענו את הרב דוד לאו מצהיר היום, אומר לאנשים, דוד יוסף, סליחה, וגם דוד לאו, אגב, אמר מוקדם יותר היום, ישמרו לנפשותיכם, אל תלכו לבתי הכנסת, נתנו את אישורם, גם אריה דרעי, אגב, נתן אישור לסגור מבחינתו את בתי הכנסת, סוג של התקדמות. אני אגיד לך מה כואב לי, נכון שהרב מדבר, ואז את מסתכלת עליי, כאילו, הוא אומר לסגור את בתי הכנסת. לא, אתה פשוט פחות דיברת. לא, מעולה, מחמיא לי, מבחינתי, מצוין. גם אני הולכת לבית כנסת, ביום הכיפורים אני אגלה לך סוד. בדיוק, לא, זה לא כזה סוד. אני חושבת שרוב המדינה עולה. וזה הפספוס הגדול פה, זה נהיה פה כאילו הדוסים מהבתי כנסת ביום הכיפורים, ובמניין ממוצע, כמעט בכל מקום בארץ, בתפילת נעילה, בתקיעת שופר, אולי בערבית שאחרי תקיעת שופר נשארים רק הדוסים, אז אולי צריך לעשות איזשהו כללים אחרים. רוב רובו של הציבור בישראל... דווקא תפילת נעילה היא התפילה שהאנשים... אני מדבר על הערבית שאחרי, יש תקיעת השופר, יש איזו נהירה כזו תמיד החוצה, והדוסים נשארים להתפלל ערבית. אבל תפילת... יש הרבה יותר חילונים בבתי הכנסת ביום הכיפורים מאשר בהפגנות. אני חושב שכל היושבים פה, וזה נהיה כזה טוב, אז מה דרעי וליצמן יגידו על תפילת יום הכיפורים? יש לנו יום אחד בשנה שלא צריך את דרעי וליצמן בשביל בתי הכנסת. הם פשוט לא צריכים לדבר. לא צריך יום הכיפורים, אני צריך לשמוע מה אומר בני גנץ, מה אומר... וזה שוב התפספס לי. כן, אבל אם לא הייתה ניתנת ההוראה מהרבנים, יכול להיות שהיה פה, כל אחד היה פותח, סוגר, עושה מה שהוא רוצה. לא, בתי הכנסת, בכל שזה נוגע לאמרה דתית, ברור שצריך לשמוע את הקול של הרבנים, ברור, אין שום שאלה, אבל זה לא שייך למחנה הדתי, כיצד תראה תפילת יום הכיפורים, מנוגעת אליי ואלייך למשל. יש תחושה אצל אנשים שיותר קל לסגור את בתי הכנסת מאשר את ההפגנות, ואני רוצה להתייחס גם כן לקיבעון המחשבתי שמתנהלים פה. למשל בברוקלין, יש לי אחים שגרים בארצות הברית. שם ארגון הרופאים, שאגב, מורכב מהרבה רופאים גויים, אמרו כזה דבר, להנחיות לראש שנה, תעשו, חשוב לכם שבתי הכנסת שישארו פתוחים, תשאירו את בתי הכנסת פתוחים, והצעירים, שהם פחות אחוזי התכנות להדבקה, התפללו בבתי הכנסת, תשמרו על הזקנים, תעשו לזקנים מניינים בחוץ. אם באמת חשוב לפתוח את להשאיר את בתי הכנסת פתוחים, אפשר לחשוב מחוץ לקופסה. אבל פה הנחיות הם או לסגור, או לפתוח. כי אין ברירה. הציבור הישראלי לא מבין שום שיח אחר, זו הבעיה. אבל הסיפור הזה לא בא מהציבור. כל הסיפור הרמזורי הזה לא עבד. הסיפור הזה לא בא מהציבור. אני חושבת, יכול להיות שדינה נוגעת פה בנקודה מאוד קריטית, שהישראלים מצאו דרכים לעקוף הנחיות. כל הזמן קומבינות, כל הזמן. אבל אתם מתעלמים פה ממשהו אחר. הציבור כאן קבע שהוא לא הולך לבתי הכנסת. אני באופן אישי מפחד ללכת היום לבית כנסת, לראשונה בחיי, שלא פספסתי עד היום, אני לא אחד דתי אדוק, אבל לראשונה בחיי אני מפספס פעם אחת את תפילות ביום כיפור, אבל מפחד הרבה יותר מעצם העובדה שאם אנחנו נפתח את בתי הכנסת ונקיים את ההפגנות במקביל, נצטרך לפתוח בתי קברות, ולא נצטרך לחפש בתי קברות כדי... אנחנו צריכים לקחת את האחריות בעצמנו. אנחנו פעם ראשונה מזה, לא יודעת כמה שנים מאז שחזרנו בתשובה, לא הלכנו להתפלל בראש השנה, ולא נלך לבית הכנסת ביום כיפור. לקחתם אחריות. לקחנו אחריות אישית על עצמנו, על הילדים שלנו, על המבוגרים שסביבנו. אני רואה שמקבלי החלטות. יש לי עוד שורה אחת ולקבל מתחת מהתפילה.
פוליטי. ראיתי קולות שהיום צריך, בתי הכנסת זה בתי הכנסת, זה לב ליבה של היהדות, ומי שסוגר בתי כנסת ביום כיפור, הוא מזכיר לנו משטרים אפלים, כל מיני קולות הזויים כאלה. יש לי שורה אחת למי שמחליט להתפלל כרגיל ביום הכיפורים. אני מציע לו רק להגיד בכניסת יום הכיפורים, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים, ולהסתכל טוב טוב על עצמו ועל המתפללים הצפופים מידו, ושיכוונו, שיירב להתפלל בחוץ, במילים פתוחים, ובסוף בסוף התפילה. נכון, אבל יש פה תחושה של אנשים שהולכים לקדם, זאת הבעיה, ולכן אנשים הולכים שחור ולבן. לא, צריך לחשוב פה מחוץ לקופסה, יש מנייני מרפסות. אני חצי שנה מתפלל במניין, בגינה של הבניין שלי. המלך בסדר. לראש השנה התפללתי שם. כמו שאמרתם, כמה זה חשוב לקחת אחריות אישית ונשמרתם לנפשותיכם, חשוב יותר מהכל. תודה רבה על הדיון הזה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך, כמו קסם, יושב כאן יותם זמרי, אתם חיכיתם לו, הוא מגיע עצבני ודרוך מהפקקים. תודה רבה. הפסקה קצרה. כבר חוזרים. אני רואה את האכזבה על הפנים שלכם, חבר'ה, אין מה לעשות, ליטל מילא את תפקידי כמו שצריך, אבל לזה אני אוריד את המסכה, כי אני צריך מה לעשות להנחות פה, אבל מאוד אוהב את האופנה החדשה של המסכות. אני לא רואה אתכם מסכות, אגב. חבר'ה, אני לא היינו בעניין. היה מעניין, ראיתי אתכם קצת מבחוץ, קצת מבאס אותי שהתחלתם עם כל הנושאים הבוערים, אבל יש לנו עוד הרבה בדרך. אתה מתכוון להפגנות, אפשר לדבר על זה עוד פעם. אין לנו דרך. אני בטוח שזה יגיע, ומבחינתי הנושא הבוער זה בעיקר הפקקים המטומטמים שעמדתי בהם עכשיו שעה וחצי, עם מחסום עצל שלא שאל אף אחד כלום, רק עיקר את התנועה. אני יכול לספר לך סיפור על מחסום. ואני אשמח. פה ליד בית המשפט העליון היה מחסום משטרתי. ואני כזה דרוך שהשוטר יעצור אותי, ואני נופף פה עם הליינאפ. אני בדרך לערוץ 20, אנחנו מתחילים ב-9. תן לעבור. תסתכל עליי ואיפה שאתה דרך. רק שלא תיפול על השוטר הלא נכון, ואגיד לך, אוקיי, אתה נשאר איתי חצי. האמת שאני חשבתי כבר לנסוע על השוליים, אתה יודע, כאילו... אבל סליחתי, אני מעדיף לא לקבל את הדוחות. לא, שם זה היה פשוט מצרים את הכביש לשורה, למסלול אחד, כן. כשאתה מגיע, אז השוטר אומר לך סתם. כן. אז כאילו, יאללה, תנו לי סתם. אגב, הסתכלתי על האנשים שברכבים. יש רכבים שיש שם מלא אנשים. זאת אומרת, כאילו, לא הפריע להם. ולא אכפת לו. ולא מפריע להם, הוא כן. אני רק מציין שאני בעד. אז אני אעצור אתכם, בואו נתחיל לדבר על הפקקים, נשמע מה הילד שקד. אני מציין שאני בעד. אין בעיה, בואו נשמע מה הילד שקד היה להגיד על הנושא. גרו פה למעלה. ברור. ואז נמשיך בנושא, שנייה. אני עכשיו חוזרת משעה וחצי פקק בכביש אחד, גם אני וגם חברי הכנסת והשרים האחרים. ראיתי את גלנט חולף על פניי זה, כי עומדת שם משטרה, עשה מחסום, עוצרת רכב רכב, שואלת אותם לאן אתם נוסעים לירושלים וממשיכים לנסוע. אני שואלת השוטר, מי אמר לך לעמוד פה? אומר לי מנהל האגף, תבינו מה זה טמטום, עוצרים את המדינה, כל האנשים שבדרך לירושלים לשעתיים, שהמגזר הפרטי אמור לעבוד, חצי מהמגזר הציבורי אמור לעבוד, למה לזה לא עושים את זה בערב? תעדכני בעניין הזה את סגן השר לביטחון פנים או את השר לביטחון פנים. הוא גם תקוע בפקק. תקשיב, לא, אבל... למה ברשימת 20 הדברים שנפתלי בנט עושה כראש ממשלה, לא מוזכר השאילתה הזאת של גברת אייל שקד? אני חשתי, אתה דבר עליה, אמרת שאתה בעד. כן, לומר לא טמטום ולא נעליים, עם כל הכבוד לדיבורים הגבוהים גבוהים של אייל שקד, מהאופוזיציה הכי קל לצזוק. בין לסגור את המשק לגמרי ולאכוף באמת את הסגר, כן, הרמטית, ובאמת לסגור את הכלכלה לאנשים כמונו עצמאים, לבין להשאיר הכל לגמרי פתוח, צריך לחשוב מחוץ לקופסה. המסומים האלה הם מרתיעים, הם יוצרים אווירה. הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. זה יוצר אווירה. אתה מתעלם פעמיים עם לסגור, או לא לסגור. מה אלטרנטיבה? לסגור לגמרי, הרמטית? זמרי, זה למה לזה הדבר הזה? למה זה? יוצר תודעה. אתה מדבר כאילו אנחנו בשוודיה. ציבור הישראלי הוכיח שאנחנו ישראלים, שוב, אך לא יודעים לשבת בחצי-חצי, אנחנו צריכים הוראות ברורות. או שישבו בבית ויסגרו את זה עכשיו. ואני אומרת לכם, זה הולך לסגר ארוך. אנחנו מדברים על חודש פלוס, ורק אז אנחנו נוריד, ואני מקווה שידעו איך לפתוח, כי גם זה יכול להיות עוד פעם חכמי חלם של ממשלת ישראל המאפנה. לא רק ממשלת ישראל, שעוד פעם, נחיית הבוק. תהיו גנת, תראי מה קורה בכל העולם. מקומות שפתחו לאט, שפתחו מהר, שפתחו באמצע. אותה עלייה. אנחנו צריכים לצאת מהסגר הזה חכמים, יש לנו את היכולות הטכנולוגיות. אנחנו נכנסים אליו, אנחנו נכנסים. יוצאים נגדם, חושבים מחוץ לקופסה, זה יוצר תודעה. אני רוצה להגיד, יש יתרון אחד בנושא הזה של הסגר הזה, בסדר? חינכנו, או ממשלת ישראל, או מי שהחליט לעשות את הסגר הזה, או את המחסום הזה, חינך את הציבור הישראלי לשקר. אם יש אחד שנסע היום, או בימים האחרונים,
כדי לעבור ממקום למקום, הדבר הראשון שהוא חשב עליו, מה אני הולך לספר לשוטר. אבל אני אגיד לך משהו אחר, לא צריך לשקר. כל התירוצים הם בתוך התקנות. נכון, כל מה שתגיד עובד. אבל עדיין, עדיין אתה אומר אני גרוש. עדיין אתה יכול לבוא ולהגיד אני גרוש, אני עם הילדים באוטו, אני נותן אותם לגרושתי שגרה במקום. ואני בדרך לטיפול פסיכולוגי. עזוב. לא, נסעתי לקרוא תקופות. אבל רגע, אתם צוחקים פה. אולי אנחנו מתחמנים כי אנחנו לא מפחדים מהקורונה בסוף. זה לא שאנחנו מפחדים. אנחנו בצרות בעניין הזה, כי אנחנו באמת נמצאים בעיצומה של מהפכה, ואנחנו לא קולטים את זה. אנחנו לא מבינים את זה. מהפכה? מהפכה, הלוואי, כן? אנחנו נמצאים... לא, היא מדברת מאירורי בלפור בראשה. זה אירורי לי בעיצומה של מגפה. לא קולטים את זה, אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו הולכים להיות עם 800 חולים קשים בשבוע הבא. הדבר הזה מכפיל את עצמו. אם לא יסגרו פה הרמטית, לא יסגרו פה הרמטית, לא יהיה שינוי. זאת הבעיה. לא יהיה שינוי. הבעיה שהכל בשחור ולבן. וזה לא בגלל פוליטיקה, זה הציבור הישראלי. או שהפור לא עבד. לא עבד. לא, לא כי הפור לא עבד. הפור זה המחסומים האלה. לא רמזור. שאומרים לבן אדם, יש פה עכשיו חצי סגר, רבע סגר, תחשוב מה אתה אומר אם אתה פוגש יותר באמצע, אל תצא סתם מהבית. הפקקים האלה. לא נכון, זה לא נכון. זה מצחיק. זה נקרא לחשוב. העבר הדרוש אצלנו מתוכנית הרמזור לתוכנית הנהג. אנחנו מחכים שיבוא איזשהו תמרור שנקרא רמזור ויגיד לנו אדום, ירוק. בסוף ההגה בידיים שלנו, ואם אנחנו רוצים להציל את החיים שלנו... זה דיבורים יפים שלו. מי צייץ? חבר'ה, יש לי חדשות בשבילכם. יש חיסון ומתעלמים ממנו. פרופסור זאב רוטשטיין על החיסון הרוסי. החיסון עובד מצוין והוא טוב. הלוואי וישראל הייתה חלק מרשימת המדינות שפנו לרוסיה להיות בתור לרשימת התפוצה. הוא עשוי להיות מוכן לפני סוף השנה. מישהו פה יכול להסביר לי למה אנחנו מזלזלים ברפואה הרוסית? קודם כל אנחנו לא... שלושת רבעי מהרופאים שלנו. זה נורא מצחיק, כי אנחנו רואים מה היא עושה למתנגדי המשטר, שאחד מהם שוכב חצי מת. הרוסים התנהלו פה בסיפור הזה כאילו סוג של מלחמה קרה עם האמריקאים. אם הם היו פותחים טיפה ומסבירים ונותנים את הדרך, את הגישה, להבין ולראות את הנתונים, אולי זה היה משהו אחר. אני פה במקרה הזה חייב להגיד לגבי פרופסור רוטשטיין, אין לי מושג מאיפה הוא יודע שזה כזה טוב, אלא אם כן... הם קצת מעורבים שם, לא, הם קצת מעורבים שם. בית חולים הדסה מעורב עם הבית חולים שבו... רגע, ואם זה ככה, אז צריך לשלוח מפה חוקרים מבתי החולים וממכון ויצמן ללכת ולעשות את המעקב הזה, בוודאי ובוודאי שלבדוק אם יש חיסון שבאמת... אני קורא לזה תסמין שאשא ביטון. כל אחד פה נהיה לי גנרל, אתה מבין? זה כמו שיש לך מלחמה, כל איזה מפקד זה, יעשה ככה, מה רוטשטיין, מה ביבי לא יודע מזה, שר הבריאות לא יודע, כל הפרופסורים האחורים, רק רוטשטיין יודע שהחיסון הרוסי, וואי, הוא הבשורה לעולם. בוא נחי, תרים טלפון לביבי, הוא לא שמע את זה. חבר'ה, תנשמו עמוק, לא כל בן אדם, גם אם הוא פרופסור והוא מנהל בית רפואה מכובד ככל שיהיה, אתה רואה את זה מהקטע החבדי, בית רפואה, שימו לב, כן? אז גם אם הוא מנהל... זה כמו המהפכה שלי. כן, בדיוק. מכובד ככל שיהיה, בוא, תנשום עמוק, לא כל אחד שאשא ביטון, עם כל הכבוד. אני לא הייתי מתחסנת... לא הייתי מתחסנת? לא, לא הייתי לוקחת חיסון רוסי. לא הייתי נותנת גם למשפחה שלי להתחסן. אני לא רוצה להגיד פה בשידור... קצת גזעני. לא רוצה להגיד בשידור מה... תנו לי תהיה אמריקאי, שאני אשקטה, שאני יודעת עם אישור של מכון התקנים... אגב, אם היו אומרים שכבר יש חיסון בארצות הברית, לא הייתי אומר שצריך לשלוח חוקרים. לעומת זאת לרוסיה, אני חושב ש... יש לי תחושה שפריצת הדרך בנושא חיסון לקורונה לא תימצא בטוויטר. זאת אומרת, לא, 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 יש, אין לי ספק. לא בציוץ. יש לי תחושה כזאת, שלא... כמו הרבה פריצות דרך אחרות שלא נמצאו בטוויטר, אם יותר לי להגיד. מיצינו את נושא החיסון? מיצינו. יאללה, נקס. אכיפה במאה שערים, בסצנה שאני מניח שלא הייתה קורית מול אחד... שימו לב שיאיר לוי מצלם את זה, כן? כן, נכון. שאחרת לא היינו רואים את התמונות האלה. נכון, ושגונבים לו את התמונות. כי הם עושים את זה... גונבים לו את התמונות כל הזמן מערוצי מיינסטרים בלי לתת לו קרדיט. נכון, לפחות פה צריך לתת לו. אבל רק נגיד, אם אותו בחור, שאני לא יודע אגב אם הוא נעצר בצדק, יכול להיות מאוד שכן, היה לובש חולצת קריים מיניסטר, אני מניח שזה היה פותח מהדורה הסיפור הזה, לא? לגמרי, ואתה יודע מה הבעיה? יש א' קראת כותרות של אירופה למשל, okay. של לונדון. יש שנאה עולמית היום למיעוטים. יש לי אח שגר בלונדון, שולח לי כל היום כותרות, שם אומרים שזה בגלל המוסלמים וההודים, הקורונה הגיעה. רק מה הבעיה? שפה מדינת ישראל, במקום לאכוף את זה בצורה הגיונית, ולא ללבות את הלהבות, המשטרה כל היום עוסקת ביחץ. הרי חוץ מהסרטונים האלו שיאיר לוי משול... שנייה,
המשטרה בסגר הראשון כל הזמן שחררה סרטוני יח"צ שלה, איך הם אוכפים במאה שערים. התמונות האלה של סגר על שכונות חרדיות, כן? זה יח"צ פגז למשטרה, כי החילוני המצוי אומר, וואלה, תסגרו את הדוס האלה. יצא לי להחזיר אותך, יצאו סרטונים כאלה, סליחה שאני אומר לך, גם מכפר סבא, ומקניון ברמת השרון, אם אני לא טועה, אולי... של אלימות כזאת? אבל תמונות כאלה... זה אלימות כזאת, הייתה פחות התנגדות של הנעצר בנעצרת. אתה מסכים איתי אבל שיש תחושה שהמשטרה עושה סיבוב יח"צ על הגב של החרדים? חד משמעית תופס יותר דין, כולל לא רק המשטרה, גם הערוצים המיינסטרים, שכל פעם שאתה מדבר על קורונה, אז יש לך תמונות אילוסטרציה רק של חרדים, וזה עדיין קורה, למרות שאמרו להם את זה אלף פעמים. תראו, אם יאיר לוי לא מסתובב בשכונות האלה עם מצלמת, עם אייפון, אז אנחנו לא רואים את זה. שתבינו, וזה באמת אחד הפיצ'רים שהם כן עושים. אנחנו פה מדברים באיזשהו רחם מישראל. אני ראיתי היום תמונות משכונות חרדיות, סליחה, בחלקן, הפקרות מוחלטת. עכשיו, אני מאלה שאומרים, גם הפקרות מוחלטת בחלק מהשכונות החרדיות, וגם הפקרות מוחלטת בבלפור. איזה שכונות, אגב, אני... לא זוכר, היום עלה סרטון, אני חושב, סרטון מאוד מפורסם, היה גם בחדשות, של ילדות הולכות לתלמוד תורה ביחד, כולם הולכים בלי מסכות, תסביר לי. לא מסמנתי. אני אגיד, תשמע, אכיפה צריכה להיות, וגם שמירה על הכללים, באזורים החרדים שאני מסתובב וגר בהם, זה משהו מפחיד, זאת אומרת, זה קנאות, רק אם אני אעיז באמצע התפילה לקנח את האף או להוריד את המסכה לסנטר, אתה יודע מה אני אחטוף? זה לא, זה שם, זה עניין הלכתי, זה לא, זה כפייה דתית, אין חוכמות. אבל אני חושב שמראות כאלה זה לא תופעה, זה בעיקר תוצאה. כשאתה רואה את משה נוסבאום מדווח מההפגנה במוצאי ראש השנה על העוול הגדול שלא יכול להיות שאין אכיפה בבתי הכנסת, אז השוטר שרואה את זה פחות או יותר... אני רוצה להיות פה דווקא מי שמגן הפעם על השוטרים, ואני בכלל לא מאשים אותם. המשבר אמון הזה שיש בציבור... מה, בתמונה כזאת אתה לא מאשים את השוטר? לא, שנייה, אבל יש, אבל אמר את זה זמרי, שראית גם סרטונים איך הם מכים בתל אביב מפגינים, שהם לא חרדים. זה נורא ביום. אין בעיה, אז... מעט, אבל בוא נגיד את האמת. בסדר, אני חושב שאין בעיה, אבל משבר האמון, משבר האמון שיש בציבור הוא גם משבר האמון שיש אצל השוטרים. כלפי נותני ההוראות, הם לא יודעים איך להתנהל. זה קורה בכל מקום האלימות הזאת. זה נכון שיש כאלה שעכשיו באמת מנסים למצוא את התמונות הטובות יותר במגזר החרדי. זה קורה בכל מקום, אבל אצל החרדים קצת יותר. תסכים איתי. האכיפה הזאת, הרי... אצל החרדים זה קצת יותר כואב. בעיה, לא, בעיה בשמירת ההנחיות, כמו שישראל אמר, יש בכל ציבור. והציבור החרדי, אתה יודע, הוא לא מקשה אחת. כמו שרואים, החרדים לא שומרים, החרדים כן שומרים. כמו כל ציבור, יש בתוכו קהילים, קהילות שמאוד מאוד שומרות. אני לי נמאס מההתקרבנות הזאת. לי נמאס מההתקרבנות הזאת. תפסיקו להרביץ להם כל היום. נמאס לי מההתקרבנות הזאת במגזר החרדי. החרדים, איפה שאני הייתי, נכון, שומרים לגמרי על הכללים. אולי זה לא התקרבנות. אבל אני אומר לכם עוד הפעם. אתה טועה בגדול רגע, ואני אגיד לך. משטרת ישראל ידועה בזה שהיא נטפלת לציבורים חלשים. הציבור הזה במאה שערים הוא החלשים שבחלשים שבחברה החרדית. זה בא בתקופות, דינה, כל מה. כי אין לו יצאות בממשלת משטרת ישראל ידועה בזה, היא יודעת להיטפל לבדואים, היא יודעת להיטפל לחרדים, כל פעם היא יודעת להיטפל לאתיופים, כי זה קל לה, כי זה לא החבר'ה שעומדים שם בבלפור, שברור להם שאם הם נוגעים בקצה של הציפורן, זה רץ מיד לבגץ. אז אני פה חושבת שאנחנו צריכים בצורה חד משמעית להגן על ציבורים חלשים בחברה הישראלית, והציבור החרדי של מאה שערים הוא ציבור חלש. היידה דינה. תודה. אנשים ללא כסף לתקופת לקראת יום כיפור, לא יודעים מה לעשות עם עצמם, ועכשיו... תגידי שלא צריך הפגנות, אולי אחוזי התחלואה ירדו. תגידי שאין הפגנות. תפסיקי להצטדק על עצמי בדברים כאלה. אנחנו רוב הזמן דואגים לאזרחים ולמובטלים ולעצמאים בוועדת הכספים. זה לא אומר שלא נקיים דיון לגיטימי, וזה לא אומר שאיתן לא יעלה... את לא רואה בתוך הנגמה של הקואליציה. את יודעת שזה קשה לשמוע, שמישהו חשף את הבלוף. לא נפסיק איזה בלוף של גן, של אשכנזי, של אבי ניסן קורן, איזה בלוף, בואי תספרי לנו, איזה בלוף. עוד דיון סוער סביב הפגנות בוועדת החוקה של הכנסת. תקשיבי, דינה, מצטער שאני פונה אלייך כנציגת המפגינים, למרות שאת חטפת הכי חזק מהם, אני רוצה להגיד, אבל הם אומרים שם קואליציה, תגידי, יש בכלל קואליציה? כחול לבן זה קואליציה? אני מניח שדיברתם על החשיפה שלנו. דיברנו ואמרנו, אני נתתי את ההגדרה שזה נקרא קו-אופוזיציה. אני חושבת שהממשלה הזאת צריכה להיגמר, ויפה שעה אחת קודם. עכשיו, בזמן קורונה. עכשיו.
לא, חד משמעית. בחירות. נראה לי שזה הדבר היחיד שהם מסכימים עליו. ככה, גועל נפש. אני מסתכלת. יש פה שלושה אנשים שהתפרנסו מהבחירות. לא, אני לא תהיה לי תלונה. לא תהיה לי תלונה. אף אחד לא יתלונן פה. אבל אני חושבת שדי, העלות למשק של הממשלה הזאת גבוהה אלפי מונים מעלות הבחירות. או, שואל, אני חושבת שבחירות הפעם הזאת ייתנו, תהיה פה איזושהי הכרעה, ובטח שהדבר הזה שנקרא כחול לבן עם הנציגים הדבילים האלה צריכים כבר ללכת הביתה, והם ילכו, הם יהיו ארבעה או שלושה מנדטים. כל כך רוצה לראות תמונות ענק של יפעת שאשא ביטון בכביש אחד. אני לא יודעת מה הולך להיות בשמאל מרכז. אתה מבין ביחסי ציבור, תסביר לי, כחול לבן הם כל כך לא מחוברים שהם חושבים שקהל המפגינים הוא הקהל שלהם? לא, הם מבינים את זה טוב מאוד, אבל יש שם... הוא לא הקהל שלהם, אגב. אני חושב, לא, זה ברור. אני חושב אבל שיש פה איזה משהו אחר שצריך להסתכל עליו, זה שיש בתוך כחול לבן, יש כבר סוג של ניצנים של אנשים שרוצים להחליף את מר גנץ, ולדעתי שהיום המספר אחת, פעם זה היה גבי אשכנזי, לדעתי היום מספר אחת שמנסה לעשות את זה, זה ניסנקורן, שהוא זה שבעצם מנהל גם את הממשלה וגם כנראה לכל לבן. נראה לכך שכל פעם כשמגיע גנץ, והוא מנסה ואומר, אני מסכים להתפשר, ניסנקורן מושך אותו חזרה. מי שמגונן בעד ההפגנות כל הזמן ונלחם למענם זה אבי ניסנקורן, שאין לי מושג למה, אבל יש משהו שתמיד משעשע אותי בדיונים האלה. סרטון מהיום והסרטון מתמול ומה שיצא מחר. למה אתה יורה בתוך הנגמש? חבר'ה, לא נותר כלום מהנגמש. אין נגמש. אין נגמש, אין כלום, זה לא ירי. עוד לא נולד המעיל רוח שיגן על הנגמש. ירי בתוך הנגמש. אפרופו מה שאמר עופר, שנייה, לא, לא. סתם בקטע פוליטי עכשיו נטו, אפרופו מה שאופר אמר ומה שישראל אומר. למה עשיתי לך ככה? אולי גנץ נמחק, כחול לבן לא נמחק. אז הם אומרים, אוקיי, זה לא גנץ, זה אשכנזי, זה ניסנקורן, הם עדיין תולים את יהבם שם בכל מיני דמויות. אני חושבת שהבעיה היא שיש שם באמת איזה מין גוף גדול של חברי כנסת שאין להם שום כוח אלקטורל. מזמין אתכם לשים לב להתכתבות היום שנחשפה מקבוצת הוואטסאפ, ואתם יכולים לראות טוב טוב מי כבר פוזל למפלגה אחרת שם, ויש שם עופר שלח. לא בהכרח. אולי. חילי טרופר לא מוצא את מקומו, עומר ינקלביץ' לא מוצאת את מקומה. היא כבר קיבלה לייקים מנתניהו. זה הסיפור, איך זה ייגמר. מה, כולם עוברים למפלגה של שאשא ביטון? עדיין לשמאל אין אלטרנטיבה. כל עוד לשמאל אין אלטרנטיבה, הרי הדבר הכי מקודש בדת הזאת זה להעיף את ביבי. אז עכשיו, בסדר, נכון, גנץ הוא נורא, אבל וכחול לבן בכלל התפרקה לנו בידיים, אבל מי יעיף משם את ביבי? אין, תם עידן משיחי השמאל. כן, הוא תכשיט חדש. יואל רזבוזוב, שתית, במקום לאסור על קיום ההפגנות, צריך לאסור על הממשלה הזאת להמשיך לכהן. זה מתחבר לסרטון מאוד מוזר שחבר הכנסת הזה פרסם בטוויטר בימים האחרונים. לא, היתרון הכי מחודד בקלמה. נער המים, נער המים של יאיר לפיד. סרטון שבו הוא נכנס ומורה בסובייטיות לעוזריו לחבוש מסכה ולשים אלכוג'ל. יואל רזבוזוב, אולי בשם מנהיג מפלגתו, אולי לא מבין כל כך דמוקרטיה מהי. לא, יכול להיות גם כן שאתה יודע, בקצב הזה של מה שאנחנו רואים, אתה יודע, כל יום יש איזו תקווה אחרת לשמאל, יכול להיות גם הוא יום אחד יהיה תקווה לשמאל הישראלי. אולי יש פריימריז ביש עתיד והוא עובד על זה? אנחנו לא יכולים לדעת, אולי יש משהו כזה. הפריימריז בדרך. הציוץ והסרטון, כל כך רוצה להגיד על רזבוזוב, שהוא נער המים של יאיר לפיד. אם הוא קיבל אתמול, הוא זכה בפרס הסרטון המטופש, אז היום הוא זכה במדליית הציוץ הדבילי. הדבילי. אני רוצה להגיד ליואל רזבוב, סליחה שלום, את השם שלו נכון? יואל. יש לך... לא רוצה להגיד, לי היה כדור בהתחלה רומן זדורו, ואמרת, מה הוא צייץ? אבל... לא, אבל... מה אתה רוצה להגיד? התלכה וסייעה. זכית לאייטם הפטריוטים. טוב, נראה לי זה עוד. לא, זכית לאייטם הפטריוטים, אני חושב ש... דקת ורבע תהילה הוא קיבל, אפשר להמשיך. הפטריוטים הוא קיבל. אתה יודע, נוזפים בעזרים שלהם על זה שהם לא שמים מסכות, מאשר כל מיני כאלה שמשחרר אלי אבידר וכל מיני כאלה, אז אנחנו נגד הסגר והקורונה בכלל פוליטית. בוא, מכחישי הקורונה. מדברים פה היום בשעה שראש ממשלה, ראש הממשלה נתניהו מואשם בקבלת סיקור חיובי כשוחד. מערכת המשפט מעסיקה צוות למניעת הכפשות ומעלימה לעצמה סיקור שלילי. אנחנו... משהו במדינה הזאת, מישהו זה נראה לו נורמלי? למישהו במדינה הזאת זה נראה נורמלי? טוב, ברוך השם, אנחנו בערוץ 20, אבל אנשים שלא צופים בערוץ 20 ובתוכנות אחרות לא מודעים בכלל לסיפור הזה.
זה סיפור שעובר מתחת לפני השטח. בעצם מערכת המשפט מחזיקה צוות שכל מטרתו להוריד כתבות וידיעות שלישיות, שליליות מגוגל. לא, רק לא מוואלה. רק בוא נקווה שלא מוואלה. מו עם חיות. עכשיו תגידי לי, דינה, סליחה שאני פונה אליך ראשונה. אין, דינה. יש פה ראש ממשלה שמואשם בסיקור חיובי, אוקיי? יש פה ציטוטים על עוינות מ9.5 ל-7.5 שרצו פה שנתיים. תסבירי לי את זה. אני חושבת שמה שעובר על הפרקליטות, על מערכת המשפט בכלל, זה נורא והיום. באמת נורא והיום בעיניי. וזה חלק ממהלך שאנחנו רואים אותו הרבה שנים, בתוך מערכת אליטיסטית, סגורה, חונטה. כן, אני שמאלנית אמיתית, סליחה, מי שיושב כאן. איך יכול אדם, שהוא אדם ליברל, שמאמין בניקיון בטח המערכת המשפטית, לקבל את החונטה הזאת, חונטה אשכנזית, שיושבת בבית המשפט העליון, הבן דוד של הסבתא, של הדודה, אתה מסתכל שם על קשרי משפחה, אתה מקבל חום, ואת הדבר הזה, אני בתור אדם שמדבר על צדק, יכולה לקבל... רק בקטנה, אבל את יכולה לסמוך על המערכת הזאת שהיא מעמידה לדין ראש הממשלה? אני לא סומכת על המערכת הזאת, בלי קשר לנתניהו, ועם קשר לנתניהו, כי אתם סוף סוף התעוררתם בימין, כשזה נגע לכם בקצה של הקסקס, אבל כשאנחנו מדברים על מה שקורה במערכת המשפט בפריפריה, שתבואו לבית המשפט בבאר שבע, תראו כמה עוולות נגד האנשים הכי חלשים בחברה הישראלית, ואולי אז תעשו את הקישור אחד ועוד אחד, ותבינו שהמערכת הזאת צריכה לעבור ניעור. יש פה שני דברים. אחד, א', צריך להגיד שפו ענק לחבר הכנסת קלנר, מערכת המשפט נכנסה לבלבלות בתקופה האחרונה. אני חושב שקלנר חשף פה גם היום וגם אתמול שני דברים שאם ראיתם ראש הממשלה צייץ ואמר לו כל הכבוד, על זה שהוא חשף שיש גופים מכל העולם, גופים רדיקליים שמממנים את ההפגנות בבלפור, על זה עדיין דינה לא התייחסה. היה שם איזה, אני חייב להגיד, בנוגע לידיעה הזאת, היא חצי מדויקת. אני לא צללתי אותה לעומק, אבל... כן, אני גם לא בטוחה שזה משנה. אגב, בוא, גופים זרים מממנים בו, מממנים פה, דברים יותר גרועים מהמפגינים בבלפור. ברור, אז נראה לי שזה... ברור, אבל אז יותר מזה... רגע, וגם גופים זרים מממנים גם את עמותת אלעד, אז בואו, חברים. לא, אבל רגע, יותר מזה, אם זה ככה... אם אנחנו כאילו מזלזלים ומרדדים את הנושא של ההפגנות, ומממנים את זה, אז כנראה שבאמת... אני כן רוצה להגיד משהו אחד לחבר הכנסת אריאל קלנר, שהוא חבר כנסת צעיר וחדש, נכנס בכלל במסגרת החוק הנורווגי, הטיפ הכי טוב לחבר כנסת מתחיל, זה תתביית על נושא אחד, ואני עוקב אחרי הפעילות שלו, בעיקר בנושא בית המשפט העליון, הוא עושה עבודה מדהימה. זאת אומרת, הוא לא... אני גם מקווה שהוא יסיים כאזרח חופשי, אתה חייב. אתה כבר מעלה איומים. לא, לא, הוא באמת, באמת... שי ניצן, אבל גם רוצה להתייחס לדברים של קלנר. אתה רוצה לשמוע אותו? אשכרה. יש לנו סינג שלו? בשנים האחרונות זה פשוט מדהים. גופים חזקים, פוליטיקאים, שיש להם כל במה תקשורתית אפשרית, אבל לא רק פוליטיקאים, לפעמים זה גם בעלי הון, אנשים עם השפעה, זה יכול להיות רבנים, זה יכול להיות מנהיגי ציבור, זה יכול להיות קדים, לא משנה. חובטים בפרקליטות, בכל מקום אומרים איזה מין גוף ואיזה בעייתי ואיזה זה ואיזה זה. רוב הטענות, לא הכל, יש טענות כמובן נכונות, אבל רוב גדול של הטענות הם פייק, הם טענות מופרכות. אנשים אומרים את זה כדי להגן על עצמם, כי זה הדבר הכי טוב. אתה שמעת על דני כץ? דני כץ... כן, בנו של... נכון? לא, אני... תעשייה אווירית. לא, מדבר פה מעיריית ירושלים שהתאבד. זכרו לברכה, כן? סליחה שמיד עשיתי ספוילר, כן? דני כץ, בן 37 סך הכל, היה מנהל הספרייה של הארכיון בעיריית ירושלים. היה פה כל מיני פוליטיקות מאחורי הקלעים, מערכת בחירות, אתה יודע, גם כן תפירת תיקים, אפשר לומר, אף אחד לא יודע מי, אבל זה מה שהיה. ויצאו פה עם חשיפה מטורפת בתקשורת, פרקליטות התערבה וכולם התערבו, שחיתות מטורפת. עכשיו, השחיתות הנוראית הזאת הייתה שאולי נתנו כל מיני כרטיסים. אתה יודע שבמוצאי שבת לפני שבועיים היה סליחות של יצחק מאיר פה בכיכר ספרה, גם אני קיבלתי כרטיס, הנה אני אגיד, עכשיו אפשר להעמיד אותי לדין. אתה יודע, חיכיתי שם בחוץ ונתנו לי כרטיסים. לא, זה היה השחיתות, אבל מה, פוצצו את זה, והם התבייתו על זה. אני לא יודע מה האינטרסים שם, אבל היה שם האינטרסים. הבן אדם לא יכל לעמוד בזה, ואחרי שנה הוא התאבד. אחרי שהוא התאבד וסיים את חייו, בגיל 37, התיק נגדו נסגר, אוקיי? אבל ככה הם מתנהלים כמו המאפיה. אתה מדבר איתי על בית המשפט, על בית המשפט ביחס של חקירות נתניהו? זה רק קצה הקרחון. אני חייב להגיד משפט אחד כמאמר מירי רגב, את מה שהאיש הזה עולל, ייקח שנים לתקן. אז אני רוצה להגיד לכם שאפרופו מה שאתה אומר, ברלה,
אותו עניין, כשאתה רואה את ההתאמרות באמת באנשים הכי חלשים, שלא זוכים אפילו לסנגוריה, עומדים מול רשם או מול שופט בפריפריה, באפולה, בבאר שבע, ולא יכולים אפילו לדבר, מערכת דורסנית ואכזרית, שהוא, הוא עומד בראשה, ולרגע אחד הוא לא עשה... הוא את מתכוונת אפשר. לניצן. כן, בטח לניצן. שי ניצן, לא אצליח לך באולפן הזה, נצא לפרסומות, נשים מסכות, וכבר חוזרים. חשוב שהורדת המסכה תהיה בפריים, אתה יודע, אתם תישארו עם רגע, רגע. אנחנו לא זזים. זה בסדר, אני מאוד אוהב את התמונה הזאת, אני חייב להגיד, זה באמת... זה תיאוריה של מישהי עם מסכה, אתה פונה אליו ראשון. לא, אבל תרגיל. לא, האמת שלא. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים, ועכשיו דיון מאוד מעניין, שבעיניי הוא אחד הדיונים הכי חשובים שהתנהלו פה בתקופה האחרונה. בואו נתחיל. מצייץ. טוב, אנחנו מצטרפים לדיון באמצע, אבל בעצם זה דיון הציונות הדתית מול מחנה נתניהו. כנרת בראשי מצייצת היום ואומרת, חגי סגל עלה אחריי לשידור אצל ארז תדמור כדי להגיב על דבריי. חגי ביקש לטעון שלא הייתה פגישה עם מנדלבליט, וזה מה שיצא. בפגישה הזו מנדלבליט בכלל לא דיבר איתי על עסקת הטיעון. כלומר, רומזת שחגי סגל משקר וכן הייתה פגישה. אממה, המילה איתי לא נאמרה בדברים של חגי סגל. כלומר, הוא דיבר על פגישה אחרת. אבל לא משנה, בסוף בוא נשאל אתכם באופן כללי. אסור לעיתונאים ימנים עם כיפה להיפגש עם מנדלבליט? אסור, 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 חד משמעי. ואני אשתמש פה עכשיו באנלוגיה קיצונית מאוד, לא נפגשים עם טרוריסטים. הם טרוריסטים ויש פה שאלה, לא, לא. אז חגי סגל יש לי שנייה. הטרוריסטים. לא, לא, אני רוצה לומר את זה. אני נהנית מהשמור. ושפו לריקלין, לא, ושפו לריקלין שלא הלך לפגישות האלו, אני אגיד לך למה. יש פה שאלה ואני אגיד לך למה אני אומר טרוריסטים. טרוריסטים במובן של כוח, של דורסנות, יש פה שאלה מאוד פשוטה. האם יש לנו אמון במערכת המשפט שבאמת רודפת את האיש בנימין נתניהו? אני אומר, זאת אומרת, גם אם מתייחס לרדיפה, מה אנשים אומרים, בנימין נתניהו נרדף עכשיו, אז פתאום הוא נזכר להילחם במערכת המשפט. האם יש לנו אמון במערכת המשפט, אני אגיד לא רודפת, שהמאבק שלהם זה באיש בנימין נתניהו, או שאנחנו רואים באמת בכל המאבק הזה, בבנימין נתניהו, כמאבק בבנימין נתניהו, לא האיש, אלא האיש... מה הקשר במה שאתה אומר? אתה נפגש עם אנשים רק שאני רוצה להגיד. לא, יופה, שהוא מייצג את הימין, ולכן המאבק הזה פה עכשיו זה מאבק כוחות ראש בראש. ולכן שאני במאבק הזה, ואני במאבק על הזהות שלי, ואני במאבק עכשיו, בנקודה הכי הכי משמעותית, יש פה עכשיו שאלה של שלטון מערכת המשפט. תנו לי לפשט לכם. אתה מזלזל. תנו לי לפשט, רגע. אתה מזלזל באינטליגנציה של... רגע, הכי מיתר. לא, אבל אנחנו לא נפגשים רק. תנו לי לפשט לכם את זה בתור מי שרואה את זה מבחוץ. אם נרקם דיל בין בנט למנדלבליט, שהמטרה שלו לשלוח את נתניהו הביתה ולבטל את כתבי האישום שלו, עם הדיל הזה, וזה הדיל שנרקם כרגע, אם זה קורה, זה הסוף של מדינת ישראל. אני אומרת שנרקם דיל בין בנט למנדלבליט. שום קונספירציות, זו המציאות. אתם פשוט פוחדים להגיד אותה. זו המציאות. תגיד לי, נתניהו מנהיג כל כך חלש שהוא יקרא טור של קלמן ליבסקין ויחליט לקבל את העסקה? לא משנה, אבל זה הניסיון. מה עדי, זה דיל מאוד גרוע. למה, יותם, אתה רואה איך עושים קמפיין? הם עושים עכשיו קמפיין. נכון. מנדלבליט עושה קמפיין בתקשורת הימנית, ומי שהולך ונפגש איתו משתף איתו פעולה. והטרור זה לא דורסני. זה באמת עולה בסקרים, זה הולך ביחד. למנדלבליט, כמו לכל בן אדם אחר, מותר ללכת ולתדריך. אגב, בוא, זה טרמינולוגיה לא נכונה. בסדר, כי זה לא באמת לתדריך, זה להסביר. זה להסביר את הצד שלו. יבוא קלמן ויחליט אחר כך אם הוא רוצה או לא רוצה, אם הוא מקבל את הדעה או לא מקבל את הדעה. אני מציע לא לזלזל יותר מדי באינטליגנציה. אני סומך על קלמן. לפחות הכתבים המנוקבים פה. לא, לא של קלמן. עם סדרת פגישות עם מנדלבליט הוא יכול להוציא כמה תורים שכולנו לקק את האצבעות. מכל מחנה הימין. זה בטוח. תגיד, לא, אני שואל, אם כל כך קל לתדרך את קלמן, למה מנדלבליט וחיות לא לקחו אותו לפני שנה? לא, לפני שנה, והיו חוסים. בנקודה הזהותית הכי עצמית שלך, שזה שאלה של מי המדינה הזאת פה. אז למה נתניהו נכנס בכלל לבית המשפט? הוא צריך להיות כמו אלה שנכנסים, אני לא מכיר בזכותכם לשפוט אותי. יכול להיות, כמו חיילים אלמונים, אתה יודע, באצ"ל ובזה. בסדר, אתה יודע, ברור. נתניהו בסופו של דבר, כמה שהוא, אתה יודע, הוא הראש הממשלה הכי לא ממלכתי שהיה, עדיין הוא מייצג פה את מדינת ישראל. נתניהו לא ראש ממשלה. חברים, חבר'ה, יכולנו להמשיך במאבק הזה. זה קמפיין מסודר, אתם אנשי תקשורת, אתם יודעים את זה יותר טוב ממני. אי אפשר להיות תמימים, יש פה קמפיין שחלק ממנו זה תוצאות הסקרים. חייבים לסיים, עכשיו אנחנו נתקתק, בר עלי, אתה מתחיל. יאללה.
טוב, אז אני רוצה לנצל את הפינה הזאת היום כדי לדבר היום על חברי היקר והטוב, עופר. חבר יקר עופר, ותמיד היה לנו שעות של ויכוחים על דת, אבל מאז שעופר גילה את הדת החדשה, הוא רק מספר לי כמה הוא שמח, כמה הוא מאושר, כמה כל השבוע הוא מחכה לשבת, או יותר נכון למוצאי שבת, כדי להתקלח, להתלביש יפה, לעלות על אוטובוס לירושלים, ולבוא, לרקוד, לשמוח, ובעיקר לשנוא. לשנוא, כי בדת של עופר, הדת החדשה, הדת הזאת שנקראת רק לא ביבי, השנאה היא הפולחן הדתי המרכזי. ומה עם ההפגנות, אתם שואלים? ומה עם ההתקלויות? ומה עם זה שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה? טוב, זה כבר כתוב בדת אחרת. אני רוצה 5 ימים לפני יום הכיפורים לדבר לתלמידי הישיבות. אף אחד מכם לא צופה בי, אני יודע, לא בהר המור ולא בישיבות החרדיות, אבל אם מישהו, אבא, אמא, אח, אחות, דוד או דודה, רואה את הפחות מ-30 שניות שנותרו, מלא מלא הרצה בשבילכם, עבורכם, מצדיע. אני באמת ובתמים חושב ב-40 ימים האחרונים שהעולם עומד עליכם, עזבתם באמצע חופשת בין הזמנים. נכון, המתווה קרס, אבל כולנו מלאי הרצה אליכם, אני לפחות. תודה. קודם כל, אני לא עופר שבר עלי, דיבר עליו, רק לחדד. אבל אני רוצה גם להגיד דבר נוסף. יש פה ציבור שאנחנו בסגר הזה לא נותנים להם את היחס, זה המורים והגננים, הגננות של החינוך המיוחד, שלצערי הם אלה שעדיין צריכים ללכת ולסכן את החיים שלהם. עם ניסיונות שלי ככה להבין, למה מזניחים אותם ונותנים להם ללכת ללמד? עד עכשיו לצערי לא קיבלתי על זה תשובה. אני מקווה מאוד שיפה בן דוד תפעל ותקדם שגם הם יהיו בסגר כמו כולם. פרופסור שמחון התבטא מהימים האחרונים ואמר שמי שהכי פחות נפגע מהמצב של הקורונה זה עניי ישראל, ואני לא רוצה להיות יותר מדי פופוליסטית על האמירה הזאת, אבל אולי כדאי שהוא יצא קצת מהמזגן, טיפה ירד לשטח, יראה מה הולך ברחוב, ואיפה הנפגעים הכי גדולים, ואיפה אנשים באמת באמת נלחמים בשביל להביא אוכל. חבל שזו התפיסה של כלכלת מדינת ישראל. ואני אסיים בכל זאת עם המסכה עליי, כי אנחנו במלחמה וחשוב לזכור את זה כל הזמן. אני אגיד לכולכם תודה, לדינה, לברלה, לאופר, לישראל, היה כיף איתכם, חתימה טובה שתהיה לכולם, וניפגש פעם הבאה. חתימה טובה. חתימה טובה. תודה לכם. חתימה טובה.